מעט, ההצגה כאן מבלופין מתחילה. מכבי פתח תקווה עם אופציה לעלות למקום הראשון בטבלה, אפילו אם זה יהיה לכמה שעות, מה רע בזה? מול הפועל תל אביב, שבחישובים שלה היא יכולה לעבור את מכבי פתח תקווה, פשוט מאוד. היא מנצחת היום, משלימה את המשחק החסר שלה לעומת מכבי פתח תקווה, והנה לכם, היא גם מדלגת מעליה. כל אחד והחישובים שלו, כל אחד והאופטימיות שלו, האופטימיות של שתי הקבוצות לקראת 90 הדקות שפותחות את המחזור השביעי בליגת הבורסה לניירות ערך, גאות וזה בסדר. אין קהל, אבל יש כאן רקע רעש של קהל עם שירים של אוהדי הפועל תל אביב, וזה באיזשהו מקום קצת נותן אווירה. הכחולים הם שחקני מכבי פתח תקווה, אדומים שחקני הפועל תל אביב. זהו עומרי אלטמן, מלך השערים של הפועל תל אביב, מלך השערים של בלומפילד, בכלל הפועל תל אביב צריך לומר. היא קבוצה שכבשה שער שדה אחד בלבד בעונה הזאת, אותו שער של אושר דוידה לרשת של רובי לבקוביץ' מהפועל חדרה. שינויים כבר אמרנו בשתי הקבוצות האלה. הנה למשל אייזן שחוזר למרכז הקישור, לחלק האחורי של הקישור לחשבונו של אימנואל בואטנג, בואטנג בבידוד. שי אייזן בשלהי העונה שעברה היה שחקן הרכב בכל דבר בהפועל תל אביב, השנה זה קצת אחרת. בואו נהיה שוב עם ההרכב של הפועל תל אביב. שינקוס בנקורות השער, קו אחורי עם אבו אביל, כולו, גוטליב, גרופר, אייזן, אליאס, עזריה בקישור, זיקרי, אלטמן, דוידה, קפטנו, עומרי אלטמן. צוות השיפוט במשחק הזה, השופט הראשי הוא אלי חכמון, יעזרו לו אבי גולדשטיין וסימון דביר, יש גם שופט רביעי דן לייבה, וכמובן יש לנו את שופטי עבר שמיד נראה אותם, את יגאל פריד ואת עידן ברנשטיין. השופטים האלה, הצוות הזה בעבר יעזר רק בארבעה מקרים שאנחנו מכירים, כמובן בפנדלים, בשערים, בכרטיסים אדומים, בטעות זיהוי. השחקנים בואו עם ההרכב של פתח תקווה, ינקו בין קורות השער, בקו האחורי אנחנו מקבלים, הנה זה בא, את אליהו, דניס, בלוריאן וכהן, אזולאי, סבא וסאצ'י הם שחקני הקישור, אבדה, בריבו, סוליץ', סוליץ' למען הדיוק, מספר אחד על הגב שלו. באדום, פועל תל אביב, בכחול, מכבי פתח תקווה. שתי קבוצות שכבר נפגשו העונה במסגרת גביע הטוטו, כלומר במשחקי הדירוג של גביע הטוטו, מכבי פתח תקווה היא זו שניצחה. אבל ליגה זה ליגה, גביע הטוטו זה גביע הטוטו. ערב המשחק, גיא לזון אומר שחשוב מאוד לחזור ולהציג כדורגל טוב, כדורגל חיובי, כדורגל התקפי, וכמובן לצאת מכאן עם ניצחון. אם הוא ינצח וישחק כדורגל פחות חיובי, הוא יכעס בעצם. הוא לא יכעס, אבל הוא יעשה הצגה שהוא כועס. רוצה לנצח. ומה קלינגר אומר לקראת המשחק הזה? משחק לא בשעה שגרתית, ועשינו את כל ההתאמות הרצויות, גם לנו יש היעדרויות, אנחנו רוצים להמשיך בקו העלייה, קו העלייה הזה כולל ניצחון וטייקו, מצפה למשחק קשוח, אבל רוצים לצאת עם לא הנקודות. מלך השערים שלו אלטמן אומר, אנחנו בסוג של מומנטום, עשינו הכנה מצוינת, מרגישים מצוין, באים לנצח. העבר השני, הנציג של מכבי פתח תקווה היה סוליץ', שאמר, אני חושב שיש לנו את היכולות האיכויות להתמודד עם כל קבוצה בליגה. כבר הוכחנו את זה, הראינו את זה, ואני מקווה שנמשיך לעבוד במשחקים הבאים. מסוקית אדומה, חומצה צהובה, אלי חכמון פותח את המחזור השביעי בליגת הבורסה לניירות ערך, מכבי פתח תקווה. מקום רביעי עם 9 נקודות מחמישה משחקים, הפסידה במחזור הקודם. לעומת הפועל תל אביב מקום 11 עם 4 נקודות, אבל מ4 משחקים, ניצחון יחיד על הפועל חדרה.
דניס. שתי הקבוצות האלה חזרו שחקני הנבחרת שהיו בספרד במשחק האחרון במוקדמות היורו אחרי הפסד 0-3. דושה אליאס, אחד מהם שחזר, גם אושר דוד היה שם, גם בלוריאן היה שם, ליאל אבדה. הרבה גשם ירד הלילה באזור הזה של בלומפילד, אבל הדשא ספג את כל הגשם ונראה מצוין, משטח מצוין. רק לחשוב על זה שבחודש ינואר השנה נדחק המשחק של מכבי של בני יהודה מול נס ציונה בגלל גשם שהציף את המגרש, אבל היום זה יופי של משטח, נכון תומר? המשטח מצוין, הכדור נע במהירות, אני מקווה שגם מזג האוויר יאפשר לקבוצות לייצר קצב משחק גבוה. לא בלוריאן. דניס. כולו. כדור ישר לכחולים מפתח תקווה. שוב יהיה כדור חוץ של פתח תקווה. אינון אליהו, אין כדור החוץ. עכשיו הכדור יהיה של הפועל תל אביב. שאמורה להשפיע על המשחק או על המסירות הארוכות. והוא בריבו שאמור לספק למכבי פתח תקווה או לשפר את תפוקת השערים. צריך כמובן לומר שמכבי פתח תקווה כבר הייתה כאן העונה ואפילו ניצחה כאן העונה את מכבי תל אביב 2-1. עם כדור החוץ של הפועל תל אביב. עכשיו כן הייתה השפעה מסוימת של הרוח על מעופו של הכדור.
מכבי פתח תקווה. אלטמן בא בטענות שם על התחזות, על הרים רגל גבוהה. גם אם לא פגע, מדובר במשחק מסוכן וצודק חכמון ששורק. ירדן כהן היה לדשא, כדור חופשי של מכבי פתח תקווה. זהו אלטמן. הכדור הזה לא היה מדויק מספיק, זה יכול להוציא את הפועל תל אביב עכשיו להתקפה, אלא שהפועל תל אביב לא מספיק מאורגנת. הפועל תל אביב במשך 6 דקות לא מצליחה להחזיק את הכדור, לייצר הנעת כדור מסודרת של 2-3 מסירות, מיד מאבדת את הכדור, אין לה שחקן עומק בכדי לשחק בכדורים ארוכים. אלטמן הוא חלוץ אחוד והוא בא כל הזמן לקו קישור לקבל את הכדורים. הפועל תל אביב נכנסה בצורה לא טובה למשחק. מכבי פתח תקווה, היא נראית בעלת הבית בבלומפילד ולא הפועל תל אביב. אבל זה רק 6.5 דקות, לא צריך להקיש מסקנות נמהרות מהפתיחה הזאת של הכחולים, הצעירים, התוססים, העתיד של מכבי פתח תקווה, שכל אחד מהם, או כמעט כולם, רוצים להיות מנור סולומון. סוליץ' היה עם המסירה הזאת, זה חוזר לכהן וזה יהיה כדור קרן. מכבי פתח תקווה הקרובה, מכבי פתח תקווה מניעה את הכדור בצורה מהירה. סוליץ' עד עכשיו עושה תנועה חכמה, הוא עוזב את הקו, נכנס הרבה מאוד פעמים למרכז ויוצר יתרון של 4-3 במרכז השדה, ועוזר למכבי פתח תקווה להניע את הכדור בצורה טובה. כדור קרן של מכבי פתח תקווה. עוד מעט נחזור אל גיא לוזון, שראינו אותו כרגיל לא רגוע, עומד ומתדרך. אנחנו קודם כל עם כדור הקרן. מאור סבק מקבל עכשיו, יופי של כדור. אתה יודע, תומר, זה מסוג התרגילים שעובדים עליהם באימונים. זה לא הצליח, אבל פה זאת הייתה עבודה של גיא לוזון. בהחלט, בהחלט. ראינו כאן תרגיל מסודר של מכבי פתח תקווה. אגב, גם בכדור החופשי שהיה תרגיל שלא צלח, עם תנועה של שחקנים פנימה, הניסיון למצוא שחקן שמצטרף מאחור. בהחלט רואים שעובדים על כך. אמרנו על מכבי פתח תקווה שהיא ניצחה את הפועל תל אביב במסגרת משחקי הדירוג של גביע הטוטו. היא גם ניצחה אותה בשנה שעברה במסגרת הגביע, אבל כל העובדות האלה הן כלום לעומת המאזן העגום של גיא לוזון במשחקים נגד הפועל תל אביב בליגה. בליגה לוזון הפסיד בכל 6 המשחקים שלו האחרונים נגד הפועל תל אביב, ולמעשה בפעם האחרונה שהוא חגג בליגה, זה כולל אפילו את משחק הירידה של מכבי פתח תקווה, והמשחק האחרון שבו גיא לוזון ניצח עם קבוצה את הפועל תל אביב, זה היה לפני 11 שנים כשאימן את בני יהודה. כמעט 12 שנים מאז. אז הוא הוביל את בני יהודה לנצחון 3-0. עומרי אלטמן. אבו עביד מחכה לכדור הזה, גם דוידה. דוידה מחלה, זה מגיע לאבו עביד. כדור רוחב מסיים ראשון של אלטמן לבעוט, זה נהדר בקו האחורי של מכבי פתח תקווה. שוב דוידה. דניס. טעות בהגנה של מכבי פתח תקווה, עלולה לעלות ביוקר, וזה יהיה כדור קרן. טובה להפועל תל אביב בהקפה הראשונה שהיא מייצרת לכיוון השער. ירדן כהן שם עם עדיפה לא מספיק טובה של הרחקה, לא מספיק טובה של הכדור הזה. למזלה הביתה, למזלה של מכבי פתח תקווה, הביתה לא מספיק מדויקת לכיוון המסגרת. כדור קרן של הפועל תל אביב, כדור קרן ראשון שלה,
ינקו יוצא, ינקו קולט. בן 28 ינקו. עכשיו יעמוד במבחן נוסף, אבל לא, גם במקרה הזה החברים שלו מההגנה מצליחים לא להגיע לכדור, מונעים מהכדור להגיע אליו. אין ניסיון של אריק ינקו להוציא התקפת מעבר עם הוצאת כדור מהירה לאבדה, אבל לא תמיד זה נכון לעשות את זה. ראינו את אבדה מקבל את הכדור כשיש כבר לחץ על אבדה, אין לו אופציית מסירה לעומק, והעיבוד של אבדה כמעט ומייצר שער לחובת הפועל תל אביב. לחובת מכבי פתח תקווה כמובן. כן. 80 שערים נכנסו עד היום הזה בליגת הבורסה לניירות ערך. אנחנו מחכים ל-81. זה היה מעניין, אבל הכדור הזה היה חזק. יצא לחוץ. קר בבלומפילד, אבל מי מתלונן? מי מתלונן? העיקר שיש כדורגל ישראלי כאן. לא דני גרופר. דובר בהפועל תל אביב בעיקר בשלהי העונה שעברה על הצעיר דורון לייטנר שימלא את עמדת המגן השמאלי בשנים הקרובות בהפועל תל אביב, אבל בינתיים לייטנר הוא על ספסל המחליפים וגרופר הוא זה שממלא את המשבצת של המגן השמאלי. אבל אתם תשמעו על לייטנר, לייטנר הוא מגן מצוין, שחקן כישרוני, וטוב להפועל תל אביב שיש לה שני מגנים שמאליים צעירים, כישרוניים, שמתחרים, ובכל עת ליינר יכול לשחק, או גרופר יכול לשחק, נותנים עומק לקלינגר. הצצה אל הספסל של הפועל תל אביב, ראינו שם מלבד ליינר גם את עדן הרשקוביץ', את ארמנדו קופר, שחזר מפנמה, עשה לנבחרת שלו, שחר עיר, שמאבד את המקום שלו בהרכב, אופק עובדיה הצעיר, לבן קוטליה, שהיה גיאורגי שאמור היה לפתוח, אבל קלינגר החליט שלו, מבשר די, אופק בלס, השוער המחליף הוא יגאל בקר. מעבר השני, הספסל של מכבי פתח תקווה, פחות שחקן לעומת הפועל תל אביב. דור חברון, השוער המשנה, לופטה, מיר פלצ'ר, אינברום הקטן, היה מוחמד אינדי שמאבד את המקום שלו בהרכב, אור אינברום, בר ערד ו... חופשי, מכבי פתח תקווה, איתן אזולאי עם הכדור הזה לידיים של שטקוס. זה גם כדור עמוק מדי וגם הרוח עוזרת לו להיכנס עוד יותר לעבר שטקוס. שוב מכבי פתח תקווה, עכשיו זה סבג. מרקוס דניס. איפה משחק סוליץ'? הוא כל הזמן רוצה לגעת בכדור, הוא משחק כשחקן הכנף בצד שמאל של מכבי פתח תקווה, אבל הוא בורח מהעמדה הזו, הוא בא לעמדה אחורית, חסר לשחק למכבי פתח תקווה שחקן בעמדה קצת יותר גבוהה, בטח כשהכדור כל כך נמוך. זהו אור בלוריה. דניס. טוב של דניס, ירדן כהן משתלט עליו בצורה לא מספיק טובה, יכול היה לטעמי בנגיעה אחת להניח אותו לסוליץ' שעשה תנועה לעומק. מכבי פתח תקווה, אחת משלוש הקבוצות בליגה, ללא תיקו, גם נתניה וגם אשדוד, ללא תיקו. שלושה ניצחונות, שני הפסדים, זה המאזן של הפתח תקווה. מה קורה לסוליץ'? ספק שם חוותה מהעוצמה של הכדור אל הבטן, אל בטח הזה. לא נעים, אבל הוא מתאושש. עוסק בכל המשחקים של מכבי פתח תקווה, סוליץ' התחיל
את העונה שעברה בסלובניה, סיים אותה בפולין, בלובין, אבל בגיל 29 הוא כבר עבר לא מעט בכדורגל, היה בפרנץ ורוש, אפילו שותף קטן לאליפות שם, באויפטד, בסרייבו, בוסני שגיא לוזון הביא, יכול מאוד להיות שהוא הכיר אותו באליפות אירופה לנוער, שהייתה כאן ב-2013, כי סוליץ' היה אז, שיחק מעט, אבל שיחק. יחד עם הנבחרת שלו. אבו עביד, עם כדור החוץ. דניס. כדור החוץ, ויש לו זריקות ארוכות טווח. התקפה הזאת תתחיל אצל דני גרופר משמאל. הנה הזדמנות של הפועל תל אביב. אבו עביד מגיע, אבל לא במצב שהוא יכול לבעוט, והכדור הזה יוצא לחוץ. הפועל תל אביב מעט מתעוררת בדקות האחרונות, עדיין לא מייצרת שום איום על השער של ינקו, איום ממשי, אבל יש לה תנועה טובה לעומק של עזריה. איזה יופי של שבת יש לנו, איזה יופי. משחקים בסיאם, הדרבי של חיפה. הפועל חיפה שעוד לא ניצחה, מול מכבי חיפה שעוד לא הפסידה. כל אלה כאן בחבילת הערוצים של ספורט אחת. מרקוס דניס עזב את קריית שמונה לטובת אם המושבות. שימו לב, הערב הזה עוד יש לנו גם את פספורט עם שרון דודוביץ', עם אסף כהן ועם אורי אוזן, שיסכמו את כל השבת. ככה שאם נמנעתם נגיד טיפה או פספסתם משהו בקטנה, הכל תוכלו לראות את פספורט. שתראו לנו מה זאת את השער הראשון של המחזור הזה שיופקע כאן. בינתיים סוליץ' ואבו עביד לא באמת חברים טובים בדקות האלה. בלוריאן, יש שריקה של חכמון, עוצרים את המשחק. אישה אליאס נהנק מכאבים, ואנחנו רוצים לתת לכם תזכורת ראשונה לבחירת שחקן החודש באפליקציה של ספורט אחת. יש לנו גם פרסים. זה הזמן להתאם באנרגיה חדשה. סופרגז אנרגיה, יזמות, חדשנות, אמינות. לקוחות דיסקונט, אתם בבית, אנחנו בדיגיטל. ניפגש באפליקציה ובאתר. השחקן מבזבז זמן, השליח לא, 30 דקות והפיצה אצלכם. טוב יום פיצה. בינתיים אלי חכמון עושה שם סדר. בואו נראה את זה שוב. כן, המאבק הזה של אלביס סאקי שולח את שי אליאס אל הדשא. לא יודע מוטי, אני לא בטוח שהגיע כאן כרטיס צהוב. אולי אלי חכמון פירש את המרפק או פגיעת יד של סאקי. בינתיים אבו עביד עם הכדור החופשי. בלוריאן מגיע, מוגח פעם ראשונה, לא כל כך טוב. עכשיו דניס, ועכשיו ההזדמנות של הפועל תל אביב. זה עולה גבוה. וואו, איך אתם אומרים, להוריד טיפה את הגוף כדי לבעוט את זה נכון? זיקרי עם הבעיטה הזאת. לא זיקרי? אני חושב שגרופר היה זה שבעט אחרי טעות קשה שם של ינון אליהו. הרחקה, הכדור הזה מוגבל לתוך הרחבה. גם פתח תקווה מתקשה להרחיק אותו, גם בלוריאן וגם דיניז פה במאבק, ועכשיו אליהו בסיבוב, וגרופר מגיע מאחור, רואה את הכדור, עבור מעל השער. כן, הפגיעה של זיקרי במפגש שלו עם דניס, ובינתיים הפועל תל אביב התעוררה, היא נראית עכשיו אחרת מאשר היא הייתה בדקות הראשונות, מגיעה למצבים,
אבל עכשיו הכדור החופשי יהיה של מכבי פתח תקווה. שם שי אייזן עם העבירה הזו. רואים שוב כאן את דניז יחד עם זיקרי. ודניז במקום לנגוח בכדור נוגח בעורף של זיקרי. ואני מבטיח לך שדניז נוגח, זה מאוד לא נעים. כן? יש לו משחק ראש משובח. אתה אימנת אותו בקריית שמונה. אכן, כן. בינתיים כדור קרן של מכבי פתח תקווה. אין לנו טענות לקצב, גם לא להזדמנויות, יש לנו רק טענות לגבי הדיוק. אבל אני מאמין שזה יבוא. יחד עם שי אליאס בספרד, עכשיו שי אליאס צמוד אליו בנסיבות אחרות. וגם זה תרגיל של כדור קרן מתוכנן, מסודר, מצפים להגבהה ובאה מסירה לאחור, אבל אף אחד לא קרא את המהלך הזה. כן, אני רוצה להגיד לך שכל פעם שמשתמשים במוצג הזה קבוצה מאומנת, מתכוונים אולי לדברים שעושים אותם באימונים והם באים לידי ביטוי במשחקים, ומכבי פתח תקווה במשחק הזה לפחות, ב-22 הדקות האלה, קבוצה מאומנת. גיא לוזון עבד עם הקבוצה הזאת לקראת המשחק, כמו שצריך. לחלוטין, מכבי פתח תקווה בהחלט קבוצה מאומנת, גם ברמה הטקטית וגם שוב בכדורים החופשיים. יודעים שיש לה גם את האיכויות ואת היכולות האישיות בכדי להכריע משחקים שהם טיפה יותר צפופים. בהחלט עושה עבודה נהדרת גיא לוזון במכבי פתח תקווה, גם בעונה שעברה וגם בפתיחת העונה הזו. בעיקר הוא רוצה לצאת לשערי האצטדיון הזה כמו שהוא יצא אחרי המשחק מול מכבי תל אביב. עם 2-1 קטן, עם שער ניצחון בדקה 86, שזה הופך את זה למתוק עוד יותר. קם לך אגב. אמרת שהוא רגוע, אני לא זוכר מתי ראינו את גיא יושב כל כך הרבה פעמים זמן על הספסל. אני אמרתי שגיא רגוע? יחסית, יחסית. הכל יחסית. אם אנחנו מסתכלים על ניר קלינגר, אז גיא לוזון מגיע הרבה יותר רגוע בשלב הזה. שני מאמנים עם טמפרמנט גבוה. הפועל תל אביב יוצאת להתקפה, הכדור הזה הולך אל דני גרופר. שלושה שחקנים בתוך הרחבה מחכים לכדור הזה, ארבעה שחקנים, אבל זיקרי לא מגיע. כדור טוב של גרופר, כדור חד על הארץ, מנסה להכניס את הכדור בין ההגנה לבין השוער. עד עכשיו ללא ספק הצד השמאלי דומיננטי יותר בהפועל תל אביב בזכות גרופר. חמישה משחקים, שלוש ספיגות, זה המאזן של פתח תקווה. הנה עוד הזדמנות. גם הכדור הזה מרחק. הנה בלוריאן. עוד אחת מהרבה תקוות שיש למכבי פתח תקווה לשנים הקרובות. אילן בכר ששיחק בהפועל תל אביב, הוא המאמן מנטלי שלו אישי. עובד איתו. בפתיחת המשחק על אושר דוידה, עד עכשיו לא במשחק. בינתיים בוא נראה עם ההגנה של הפועל תל אביב במשחק בהתקפה הזאת, עם סוליץ' ששולח כדור נהדר, מכבי פתח תקווה מגיעה למצב, אבל הכדור הזה בסופו של דבר בחוץ. עוד התקפה טובה של מכבי פתח תקווה, עוד ניסיון מעניין. יציאה להתקפת מעבר נהדרת, ותראה מאיפה עבדה מגיע מאחור, חופשי לחלוטין, סוליץ' נותן לו כדור מצוין, הוא מקבל אותו פנימה ומעט לאחור, במקום לקבל באלכסון ולייצר עמדת בעיטה, כאן היה צריך לקבל את הכדור קדימה ולחפש בעיטה לשער, לא לחלוף על פני השומר שלו. אני לא יודע אם ליאל עבדה רצה להגביע או רצה לבעוט לשער. ניסה אולי לזרוק את גרופר, אבל בסך הכל איבד את המומנטום בהתקפה הזו עם צעד ראשון כל כך מהר כמו שיש לעבדה. צריך לקבל לעצמו את הכדור קדימה. הנה הפועל תל אביב עכשיו עם דוידה. זה בידיים של יעקב.
גם דוד הנגיעה אחת מיותרת, מקבל את הכדור ואז הוא כבר מגיע לאזור קו הרוחב, צעד אחד לפני כן, שוב מגרש פתוח, איבוד כדור לידי לחץ טוב במרכז השדה, דוד מקבל את הכדור בעמדה טובה, כאן יכול היה לתת בנגיעה אחת לחפש את אלטמן. לוריה ריבו עם העברה הזו. אחד הדברים שמאפיינים את מכבי פתח תקווה זה העובדה שהיא מבצעת הרבה מאוד עבירות, גם בחלק הקדמי, קבוצה שלא מוותרת, קבוצה שרצה, שדוחפת, אנחנו רואים את זה גם בפתיחת המשחק. דן עזריה מאבד, סוליץ' עכשיו עם כדור, גם הוא לא מדויק, וזה יהיה בידיים של שטקוס. כולו, אבו אביד. זיקרי, דניס לפניו. פעם הוא לא נוגח זיקרי, דניס, פעם הוא מוריד את זה ברגל כמו שצריך. תשמע, תומר, אני לא יודע כמה המשחק הזה יסתיים, ואני לא יודע כמה שערים יופקעו בו, אם בכלל, אבל אני אומר לך שהקבוצות האלה, שתי הקבוצות האלה, הגיעו למשחק הזה כדי לנצח. המערכים שלהם, התנועה שלהם, אני מאוד אוהב את התנועה של מכבי פתח תקווה, בלי כדור, מה שנותן, פתאום אתה מוצא שחקן פנוי לגמרי כדי למסור לו. אחד הדברים שמאפיינים את מכבי פתח תקווה זה המהירות בחלק הקדמי, בעיקר של הבדה, גם בריבו, והם מחפשים מגרשים פתוחים, מחפשים את האופציה לצאת ולנצל הגנות גבוהות, וככל שהמשחק יתקדם, והפועל תל אביב בבית תרגיש בטוחה ותרצה להמר אולי התקפה, אז מכבי פתח תקווה תוכל להעניש אותה, ומנגד, כן, אני מסכים איתך, גם הפועל תל אביב, למרות שהיא משחקת ללא חלוץ טבעי, בהחלט רוצה לנצח את המשחק הזה ושולחת לא מעט שחקנים קדימה. אבו עביד עם כדור החוץ. סאקי, אלבי סאקי, ועזריה. אלטמן. דוידה, אל אלטמן זה חזק. חכמה מצד סאקי לבצע את הכניסה הזו לתוך הגוף של אלטמן, יכול היה, אתה יודע, לבצע שם עבירה בתוך הרחבה, וחכמון יכול היה לשאול את הכרטיס לכדור משום 11 מטרים, לא הגיע במקרה הזה. שחקן החודש, אתם בוחרים באפליקציה של ספורט אחת, ואנחנו נשמח להעניק לכם פרסים. לסחור בשוק ההון מכל מקום ובכל זמן. אפליקציית מסחר בשוק ההון של בנק הפועלים. מוזס בא. הולי מוזס. סליחה פועל, אבל קרדיט קלין מנקים את האשראי השלילי שלך ומעבירים אותך מאדום לירוק. יכול היה להעניק אושר להפועל תל אביב. כן, תומר. משחק, אמרתי שדוידה לא נכנס טוב למשחק, אז בדקות האחרונות הוא מתעורר ועושה שתי פעולות טובות. כאן מנצל את רגל שמאל הנהדרת שלו, את כוח הפריצה, המהירות, אבל לא מדייק במסירה האחרונה, בהזדמנות גדולה להפועל תל אביב. האיש היחיד שכבש שער שדה להפועל תל אביב בעונה הזאת, אושר דוידה, יכול היה גם לבשל שער שדה, אבל הוא לא בישל. אנחנו עם כדור קרן של הפועל תל אביב. סוגרים 30 דקות של משחק. כדור הקרן, ינקו נשאר בשער, אבל אין ביתה לעבר השער. דוידה. אין
קהל שעודד ויריץ את פועל תל אביב, אז הקרוב עושה את זה בשביל הקבוצה. הבעל הבית, אבי מזון, מאחוריו המנכ״ל עומר גונן, מהשחקנים היותר גדולים שהיו למכבי פתח תקווה. דניס אור בלוריאן, שוב דניס, שוב בלוריאן, טבע ידיים של שטקוס. נטע לוינסון, אנחנו איתך אחרי 31 דקות. כן, אז ניר קלינגר הוא בסך הכל מרוצה ממה שהקבוצה שלו מראה, אבל הוא מאוד מאוד מתוסכל, בעיקר מקבלת ההחלטות של שחקני החלק הקדמי בסמוך לשער, תופס פה את הראש ומשתולל לא פעם בסיומן של ההתקפות. עוד משהו שהוא מהיר לשחקני החלק הקדמי זה לשים לב לאיבודי כדור שגורמות למתפרצות בצד השני, והם צריכים להיזהר מזה. תודה נטע. זה משחק רביעי של הפועל תל אביב במשחק בית. ניצחה אחד, הפסידה אחד, סיימה אחד בטייקו. במכבי פתח תקווה זהו משחק שלישי בחוץ. אחד באשדוד, שבו היא הפסידה, אחד בבלומפילד, שבו היא ניצחה. של שי אליאס הולך לזיקרי, זהו כולו, זה כדור קרן של הפועל תל אביב. עמרי אלטמן לכדור הקרן, 1, 2, 3, 4, 5 שחקנים באדום מוקפים ב10 שחקנים בכחול בתוך הרחבה, וזה יהיה של מכבי פתח תקווה. גוטליב שם עוזר להגנה של הפועל תל אביב להרחיק את הכדור, אתה יודע, אם הוא היה פותח רגליים אולי מרים רגל, הכדור הזה יכול היה לסבך את ההגנה של מכבי פתח תקווה שמתקשה עד עכשיו להתמודד עם הכדורים שמוקבעים לתוך הרחבה. גוטליב חזר להפועל תל אביב במשחק מול ביתר ירושלים, אתם יודעים היה טקו, אחר כך רק נגד הפועל חדרה, אתם יודעים היה ניצחון, אז גוטליב נקי מהפסדים בהפועל תל אביב. יליד קרמיאל שחוזר לכדורגל הישראלי אחרי ששחק בליגה הרוסית באורנבורג. שחקן החודש, אנחנו רוצים שתבחרו באפליקציית ספורט אחת, אתם תוכלו לזכות בפרסים. זה הכוון, עד 40% הנחה ומשלמים בעוד חודשיים. דגמי סאט 2021, בשבוע השקה מיוחד, מ-20 עד 27 בנובמבר. סאט. נותנים אקסטרה בכל אימון. גו אקסטרה, 25 גרם חלבון. גו, לאנשים שלא מבטרים לעצמם.
מוטי, אנחנו רואים בדקות האחרונות את מכבי פתח תקווה מתקשה לצאת כשהפועל תל אביב מפעילה לחץ. שחקני הקישור שלה לא מספיק ניידים בכדי לבוא לקבל, לא עזריה ולא סאקי, וסבא עומד גבוה. חייבת להיות יותר ניידת בקישור. גרן שכנר מערך את טל פרידמן הערב הזה, 10 דקות לפני השעה 10 בספורט 4. מצחיק, אני אומר לכם, מצחיק. סבק, עם הכדור החופשי. בינתיים הפועל תל אביב, ההגנה של מכבי פתח תקווה לא מוכנה, אבל צריך לעשות את זה מהר, והפועל תל אביב עושה את זה באיטיות, כמעט בהילוך איטי, וכך יכולה מכבי פתח תקווה בקלילות להרחיק את הסכנה. לוזון מבצע שינוי פנימי, הוא מסית מחליף בין עבדה לסוליץ'. עבדה הוא לשחק בכנף שמאל. בינתיים המשחק הזה נעצר לפי בקשה של אלי חכמון, יש שחקן פצוע של מכבי פתח תקווה, מאור סבג, שקודם ראינו אותו ממש על הדשא. ספג שם חבטה בראש קודם לכן בפגיעה, ויכול להיות שהוא מעט מסוחרר. זה נכון, חכמון, כשלא לוקח סיכונים, כשמדובר בפגיעה בראש, ואולי קצת סחרחורות, צריך... אבל שאל את השחקן, השחקן אומר שהכל בסדר. טוב, חכמון הוא איש חינוך, ידוע. עומרי אלטמן! דוידה מחכה לכדור, דוידה מקבל אותו. עכשיו אבו עביד פותח כדי לקבל. כדור רוחב של אבו עביד? אין שם אף אחד באדום שיוכל לסכן, ואולי, אולי זה הזמן, תומר, גם להגיד שלהפועל תל אביב אין איזה 9 אמיתי על המגרש, איזה חלוץ חוד. שני החלוצים היחידים שיש לה בסגל, קוטליה והיר, שנמצאים על הספסל, ואמרנו, בפתיחת המשחק, ניר קלינגר יכול לשחק עם אלטמן כחלוץ מדומה. אבל עד עכשיו בהחלט הפועל תל אביב טובה יותר ממכבי פתח תקווה, יותר מסוכנת גם בכמות האיומים לעבר השער וגם בהנעת הכדור ויצירת ההזדמנויות. מכבי פתח תקווה נעלמה לאחר פתיחה טובה. זה שמכבי פתח תקווה מחזיקה בכדור יותר מאפשר הפועל תל אביב, זה עדיין לא אומר באשר להזדמנויות. הנה עוד הזדמנות להפועל תל אביב. העובדה שההגנה של מכבי פתח תקווה עובדת קשה יותר מאשר ההתקפה שלה, אומרת כל. שש דקות ורבע לתוספת המחצית הראשונה, מכבי פתח תקווה עם ליאל עבדה בהתקפה, כדור רוחב, אבל זה מורחק על ידי גוטליב. אלו חצאי ההזדמנויות של מכבי פתח תקווה מחכה להם, עבדה, מגרש פתוח, אבל במקרה הזה לא הייתה לו קצת מסירה טובה. אינון אליהו עם כדור החוץ. עוד הזדמנות שלא מנוצלת על ידי מכבי פתח תקווה. תגיד לי, מוחמד אינדי ששיחק העונה והרשים, נדחק לספסל? רגע, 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 בואו נהיה עם ירדן כהן, כדור רוחב. תומר,
יודע משהו שאני לא יודע? אני חושב שבתחילת העונה, ברגע שהגיע ירדן כהן, לפני שהתחילה העונה, לוזון סימן את ירדן כהן כמגן הראשון ואת אינדי כמגן השני. מוחמד אינדי פתח את העונה בצורה טובה, עם שני בישולים, אולי בעיקר במערך של שלושה בלמים, מבחינה התקפית, עושה את העבודה טובה, בצורה טובה מבחינתו של גיא לוזון. אנחנו רואים הרבה מאוד פעמים כשהוא משנה את המערך, הוא מכניס אותו. בסך הכל, גם במשחקים האחרונים, עלה מהספסל משחק מחציות, כך שהוא מקבל מספיק הזדמנות. אבו אבי. שטקוס. מחר גמר המאסטרס, ואנחנו משדרים אותו עם הפרשנים. אנדי ויוני. ארבע דקות לתוספת. ינון אליהו שתפס את העמדת המגן הימני במכבי פתח תקווה, הוא בחור שגדל בכלל בירושלים, בביתר, משחק בפועל ירושלים, משחק במכבי הרצליה. טאבן לפתח תקווה גם בפועל המגן. האחרונה יוצאת מן הכלל שלו בפועל המגן בעונה שעברה, אחד השחקנים הבולטים בליגה לטעמי. היה גם באקו שנתיים, אפילו עשה שם את תופעת הבכורה שלו בליגת העל, אבל היה שותף לירידה, וכאן בבלומפילד הוא כבש את אחד משני השערים, הניצחון על מכבי תל אביב 2-1. כדור חוץ של מכבי פתח תקווה. שתי דקות לתוספת. זהו אליהו. בחור בן 27 כבר. איך מסתכלים? בעצם הוא רק בן 27. הנה ינון אליהו. והנה הפועל תל אביב שתנסה לנצל את הדקה האחרונה ואולי קצת תוספת בכל זאת כן להוציא משהו מהמשחק הזה. אבו אביב. אייזן. גוטלי. כולו. זהו עזריה על הנשא. דן עזריה בעונה שעברה שחקן כפר סבא. נכנס פעם אחת כמחליף העונה הזאת, היום הוא בהרכב. כולו. אבו אבי. כולו.
קולו, דרום אפריקאי בן 28. הוא משחק ברוסטוב מרוסיה. דני גרופר. יופי של כדור, עכשיו צריכה לבוא הבאה. זיקרי מחכה לכדור הזה. דוידה נמצא שם. ודוידה מקבל, ודוידה מסדר. לא מספיק טוב. עוד חצי הזדמנות שמתסכלת את ניר קלינגר, כדור שם מוגבל הרחבה, ואמרנו, ההגנה של מכבי פתח תקווה מתקשה בהרחקת הכדורים האלה, זה כי הזדמנות גדולה שם להפקיע שער. אבו עביד. וזאת תהיה באמת, באמת ההזדמנות האחרונה של הפועל תל אביב. שניות אחרונות, הזדמנות אחרונה. אלטמן, אבו עביד, בועט, יקו עודף את זה. וחכמון סוגר את המחצית הראשונה של המחזור השני בליגת הבורסה לניירות ערך ללא שערים, אבל עם הרבה הזדמנויות. אתה לא מאוכזב? לא, חלוטין לא. פתיחה טובה של מכבי פתח תקווה נעלמה בהמשך. הפועל תל אביב השתלטה על מרכז שדה ויצאה קדימה. צריכה להיות יותר מדויקת בפעולות האחרונות. שוב שלום מבלומפילד. אנחנו מחכים כאן לשער הראשון של המשחק הזה, של המחזור הזה. שחקנים מוכנים, גם אלי חכמון בדרך אל מרכז המגרש. ראית שינויים, תומר? לא, עדיין לא. אנחנו כן רואים אבל את אינבום אולי עורך חימום לקראת כניסה לאחר פתיחת המחצית השנייה. וזה האיש שאולי הפועל תל אביב מצפה ממנו בשער נוסף. לא, משה סיני? משה סיני כבר עשה מספיק שערים להפועל תל אביב, הוא לא יעשה עוד אחד נוסף. התכוונתי כמובן לעומרי אלטמן שראינו קודם, זה נציג הבעלים. משה סיני, אגדה בפני עצמה. מבט אל מחוץ לאצטדיון בלומפילד, מבט נהדר. אז כבר אמרנו שאנחנו ביום חורפי, אבל לא נורא, לא נורא, הכל בסדר. מעיל ויוצאים לדרך, אצל תומר קשטן זה גם בא עם צעיף. איזה צעיף. שבת אותי פה בכפור, אני חייב לעטוף את עצמי. לא, בטח שם באזורים האלה של כפר סבא, הוד השרון, קרוב. מחצית שנייה. הפועל תל אביב תתקוף את השער שמשמאל. דניזי מסירה לעברו של ינקו. זה חוקי, זה מותר. הספקת לאמן אותו כמאמן נוער של הפועל תל אביב, נכון? כמובן. ראית שמדובר במישהו שיהיה גם בשנים הבאות שלו? ששארקנקו סומן בהפועל תל אביב כבר אז כמי שיכול להגיע וצריך להגיע לקבוצה הבוגרת. יש מאמנים, אתה יודע, בנוער אומרים, אני יודע שהוא לא יצא ממנו כלום. רגע, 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 בוא נראה את אלטמן עם כדור אל האגף. עוד מעט נהיה גם עם נטע לוינסון לגבי ההפסקה שהייתה כאן בין שתי המחציות. אבל רגע, זהו קולו. זיקרי מתחנן לכדור הזה, מחכה לו. בהפועל תל אביב מאוד מרוצים ממה שהם רואים במחצית הראשונה. אולי תמשיכו עם זה קודם? כן, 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 כן. זה יכול להיות מצב מסוגל להפועל תל אביב. הנה הביטה, זה אצל יקו. וואו, זיקרי עם קצת ריכוז וגם קצת עוצמה יכול היה לעלות את הפועל תל אביב ולהתרון. מקבל כדור נהדר ועושה נכון, בועט בנגיעה אחת ישר למרכז השער, יד חזקה של יקו. נטע, אנחנו איתך. כן, אז ממש
ממש כמו הפעולה האחרונה של הפועל תל אביב. בדיוק על כך ניר קלינגר מדבר עם השחקנים שלו, קצת יותר סכר בפעולות. לא נותנים לך להשלים משפט. הנה כדור חופשי להפועל תל אביב. את יכולה עכשיו במהירות. אז נשלים זריז. ניר קלינגר רוצה קצת יותר שכל, מה שנקרא, בפעולות האחרונות של הקבוצה שלו. בצד השני, גיא לוזון, מכבי פתח תקווה, מאוד לא מרוצים מה שהם ראו. במהלך המחצית מדבר עם השחקנים שלו על כך שהוא יותר להחזיק בכדור ולנסות בעיטות מרגל לרגל לאור הגשם שלנו. תודה נטע, בואי נראה מה יוביל לדאבל פס הזה בינינו כשהפועל תל אביב ועומרי אלטמן ליד הכדור. מלך השערים של אצטדיון קרופיד החדש, עומרי אלטמן ליד הכדור. זה הולך להיות ברגל ימין, צריך לעבור את החומה ואחר כך לעבור גם את ינקו ולפגוש את היעד המוצר שהוא הרשת. נחשב מסלול, אלטמן הוא יצטרך לחשב מסלול מחדש. לא בעיטה טובה של אלטמן, לוקח טווח ריצה קצר מדי, כדור לא עוצמתי ולא מדויק. דיברנו בסוף המחצית הראשונה על כך שמכבי פתח תקווה מאפשרת להפועל תל אביב ללחוץ על ידי הוצאת כדור קצרה, אנחנו רואים בדקות הראשונות לפחות, ינקו מוציא את כולם קדימה, שולח כדור ארוך. אין לי ספק שזה אחד הדברים שגיא לוזון דיבר עליהם בהפסקה. תל אביב שמאוד מאוד התעניינו במה שיקרה היום בשידור הישיר שלנו בדרבי של חיפה. אחד הוא עומרי אלטמן, אח של תומר, הוא שאל להפועל חיפה, והשני הוא ניב סרדל, כמובן אחיו בהפועל חיפה, ועם כל האהבה הגדולה של המשפחה הזאת אל המועדון האדום של הכדורגל. ניב סרדל על הספסל בהפועל תל אביב. כדור חוץ של מכבי פתח תקווה, 50 דקות מהפתיחה, שטקוס עושה סדר עם ההגנה שלו. של הפועל תל אביב, אם זה היה תלוי בניר קלינגר הוא גם היה נכנס לשחק. שי אליאס אל הולך להגף עכשיו, כן, מי יצליח להכניס את הדבר העגול הזה לרשת? בינתיים תקרים כדור רוחב, זה יהיה כדור קרן של הפועל תל אביב. מה אתה אומר? תחפש מי יצליח להכניס את הדבר העגול הזה לרשת. מי יחפיץ אותנו? מי ישמח אותנו? מי יוביל אותנו למחזור נהדר? שבועיים חיכינו לכדורגל ישראלי, זה לא פשוט. Yeah.
חושב שגיא לוזון צריך להכניס את אינברום, אינברום קשיר, אולי הוא מחכה לסביב הדקה ה-60, אבל הוא כבר צריך לבצע חילוף עם אינברום, לוותר אחד מהקשרים שלו, עוד קשר יצירתי ולא לחכות, אמור קלינגו יכול לצרף חלוץ. עומרי אלטמן. זיקרי. איזו נפילה חלה במכבי פתח תקווה לעומת הפתיחה התוססת שלה. היא מזמינה את הפועל תל אביב לשלוט, היא מזמינה את הפועל תל אביב להגיע להזדמנויות. איזה יופי של בעיטה ואיזה יופי של עדיפה של ינקו לקרן. שי אליאס הוא זה שמנסה לא. אליאס? אליאס עם פעולה גדולה ומחמאות גם ליאנקו, דוחף חזק, מושיט את היד, מונע שער ודאי. אליאס היה קרוב, אבל יאנקו, בשביל זה הוא עומד בין קורות השער, בשביל להרחיק גם כדורים כאלה, עשה את זה פנטסטי, פנטסטי. יעלה ויבוא החילוף הכפול במכבי פתח תקווה. הנה אינברום, ייכנס. חשבונו של סאקי, מוותר על קשר הגנתי, מכניס קשר יצירתי, מתבקש מבחינת גיא לוזון. גם עמית מאיר נכנס לשחק. עמית מאיר על חשבונו של סבא, שני שחקנים טריים במרכז השדה, בניסיון להעיר את מכבי פתח תקווה שנעלמה לחלוטין, תהיה קצת יותר יצירתית עכשיו, אולי מעט יותר רכה במובן מסוים, אבל מנסה ללכת קדימה גיא לוזון עם החילופים האלו. בעיקר רצית לראות את אור אינברום, האם הוא יכול לתת אור למשחק של מכבי פתח תקווה? כי הפועל תל אביב למין פתיחת המחצית השנייה היא הקבוצה הדומיננטית כאן. אפשר לומר שהחל מהדקה ה-20 הפועל תל אביב דומיננטית יותר. שוב הפועל תל אביב. אבו עביד. עיבוד הכדור יוביל את פתח תקווה להתקפה. לא כל כך מהר, לא כל כך קל. נטע, אנחנו איתך לגבי החילופים של שני השחקנים בפתח תקווה. כן, אז גיא לוזון רוצה קצת לנסות ולעורר את השחקנים שלו, בטח בכל מה שקשור למשחק ההתקפה, אז הוא הכניס כאמור את אינברום ואת מאיר, וגם אגב לוזון עצמו, אולי תמשיכו עם זה קודם? אולי? לא, אנחנו איתך. וגם גיא לוזון עצמו הרבה יותר ערני ופעיל פה על הקווים במחצית השנייה. עוד הוא מבקש בעיקר מאזולאי, מאיתן אזולאי, להתעורר יותר ולהתחיל לחלץ כדורים. תודה. צריך כמובן לומר על עמית מאיר, שהוא שחקן שגדל דווקא בהפועל תל אביב וחתם לחמש שנים במכבי פתח תקווה. הוא היה כבר שם בשנה שעברה, שותף בשמונה משחקי ליגה. העונה הוא נכנס בפעם הרביעית כמחליף. ראינו 10 ניסיונות הבקעה של הפועל תל אביב מול אחד של מכבי פתח תקווה, וזו הסיבה שגיא לוזון רוצה יותר התקפה ומכניס שחקנים עם אוריינטציה התקפית יותר. שוב אינברום. זה מה שרוצים ממנו, קודם כל לעורר את מכבי פתח תקווה. הנה אינברום מקבל את הכדור, בעצם רגלו בו בכל דבר. הנה הזדמנות טובה לפתח תקווה, אבל יציאה טובה של שטקוס, ועכשיו גם ההרחקה מתוך הרחבה. בעיתוי נהדר הוא יוצא מהשער. מחמאות לשטקוס על קריאת משחק נהדרת. אבל
לפחות בשתי הדקות מאז בוצעו החילופים, מכבי פתח תקווה נראית תוססת יותר, טובה יותר. כמה פעמים אינגרום נגע בכדור מהרגע שהוא נכנס, וזה בדיוק מה שגיא גוזון רצה. לא נעים לי להגיד, אבל יש שחקנים שמשחקים את כל ה-57 דקות ולא נגעו כמספר הפעמים שהוא נגע. לחלוטין, מסירת העומק לבריבו, שקוס עם יציאה טובה, בריבו לא מצליח לגעת בכדור, להסיט אותו משקוס. כדור כבר עובר לציינדה כולו, אבל שקוס מציל את כל המצב מבחינת הפועל תל אביב. דבר שער הליטאי. הייתי השבוע את מבחרת ליטא בלי אף שוער שמשחק בליגה הישראלית. מדהים. הרכש הבא יהיה השוער. כדור לחוץ. אינן אליה. אינפרו. קוד. הוא של איתן אזולאי. אליהו. אינפרו. שגיא מוזון רוצה אגרסיביות וחילוצי כדור מאזולאי, אז הנה הוא כבר מתקל את קופר. או בלוריאן מקבל חזרה, רואה את דניס, הכדור הולך לדניס. אינברו, או יש לומר שוב אינברו. אינברו רק בין 24. עוד מעט יש לי 100 משחקי ליגה בכדורגל הישראלי. כישרון גדול, שאולי מתחיל לממש את הפוטנציאל במכבי פתח תקווה, גם בעונה שעברה וגם בפתיחת העונה הזו. אתה יודע שהוא בעונה שעברה התחיל בהפועל תל אביב, ואז הוא בא למכבי פתח תקווה והיה שותף לעלייה. בגיל הזה הוא הספיק להיות כבר בביתר ירושלים, כמובן יצא מאשדוד. היה במאריבור מסלובניה, היה בגנט בבלגיה, ולא שיחק שם. כאמור היה בהפועל תל אביב, אולי באמת מכבי פתח תקווה תהיה בשבילו סוג של בית וסוג של חממה כדי לפרוץ ולממש את הכישרון שלו. עד עכשיו הוא עושה את זה בצורה טובה. כמה דקות שהוא נמצא על קר הדשא, כאילו הכדור ממוגנת אליו, הרבה מאוד מגיעות בכדור. מה שהכי הוא לא ירצה זה דווקא את אירופה, גם מה שהיה לו בגנט הוא לא שיחק, וגם מה שהיה לו במאריבור, שני משחקים שבאחד מהם גם בכרטיס אדום. זה גמר בעצם את הסיפור שלו שם. יכול להיות שיצא כשהוא עוד לא בשל מבחינה מנטלית, וכמו שאמרת, הוא אדם מספיק צעיר, והאם הוא ימשיך למגמה החיובית שהוא נמצא בה, הוא עדיין יכול לחזור אליו. ככה או אחרת, העונה הזאת יש לו שער אחד בניצחון על הפועל חיפה 2-0. תאם אליאס עם כדור מצד לצד. ואבו עביד. שוב אליאס. הוא גם שבת צהוב אחרי שהיתרון ימומש. הנה, הזדמנות עכשיו להכניס את היד לכיס ולהוציא את הכרטיס הצהוב. עמית מאיר. רואה את הצהוב הזה. שחקן המחזור, באפליקציית ספורט אחת, יש לנו יופי של פרוסים. ואז גיליתי שהתשלומים היו עם ריבית. גם מזגנים לא קונים סתם, בודקים בעלם.
לסחור בשוק ההון מכל מקום ובכל זמן. אפליקציית מסחר בשוק ההון של בנק הפועלים. שילמתי, גם אני שילמתי. שילמתם כפול? לחיסכון בכפילויות בביטוחי הבריאות, מדיהו. מנית בראשו על הצהוב הזה, אבל אין עבירה יותר מזו ששווה כרטיס צהוב. אתה יודע מה? כשאני רואה את זה באליף החוזר, אני חושב שאולי עמית יכול לשלוח לאלי חכמון גם מוזר פרחים. זה לא רע כל כך. כן, זה היה כבר... מגיע לו פרחים. זה היה כתום, לא רק צהוב. כן, כן, כן. המשחק הזה נעצר, ואנחנו יורדים אל הדשא, נטע חילוף כחול בהפועל תל אביב. כן, ניר קלינגר רואה שהקבוצה שלו קצת הולכת אחורה, אז עוד מעדן עזריה ורואי זיקרי יפנו את מקומם לטובת ארמנדו קופר ולבן קוטליה, וקבל לנו... כן, אנחנו עוד מעט נראה את החילוף הזה. בינתיים הפועל תל אביב עם עוד ניסיון. תשמע, תומר, נראה לי החילוף הזה, קוטליה וקופר, בשביל להכניס אדרנלין למשחק של הפועל תל אביב. כן, אבל מעניין יהיה לראות אם אכן נטע נעצרה בדיווח, אז אולי השינוי של המוחלפים. אין ספק שקוטליה צריך להיכנס, אלטמן לסגת לעמדה מעט יותר אחורית, לוותר על אחד מהשחקני הקישור, עזריה ולטעמי. קופר צריך להיכנס על חשבון אליאס או אייזן ולא על חשבון זיקי, אבל תכף נראה מה מחליט קלינגר. זיקי הוא אכן זה שיוצא. כן, אבל נטע מיד תוכל להשלים עכשיו את הדיווח. כן, אז כאמור, אלו החילופים. דן עזר ורואי זיקרי פנית מקומם לטובת ארמנדו קופר ולבן קוטליה, שאמור להיכנס לחוד ההתקפה. אלטמן אמור להיות מוסט לאגף. רוצים לעורר את הפועל תל אביב מבחינה התקפית. שני זרים שלא כל כך קיבלו קרדיט, מקווים שכן עכשיו יצדיקו את הדקות שהם מקבלים ויעזרו לפועל לעלות ליטה. תודה נטע. קוטליה, בן 31. שיחק כבר שלושה משחקים בהפועל תל אביב, הגיע אחרי שני משחקים ששיחק בקזחסטן, אבל בעיקרון עשה את רוב הקריירה שלו בגיאורגיה, בדינמו טביליסי, פעם כבש 20 גולים, פעם ב-2019, לפני שנה, בטורפדו, קוטאיסי כבש 10 שערים. הספיק לשחק גם בבוסניה. כדור של האדומים. שחקן המנצח של המחזור הזה באפליקציית ספורט אחת אתם בוחרים, אנחנו מעניקים פרסים. תתעוררו על הפנסיה שלכם. הצטרפו לאלטשולר שחם, הפנסיה הנבחרת. זה הזמן להתאם באנרגיה חדשה. סופרגז אנרגיה, יזמות, חדשנות, אמינות. הלב רעב לאסיה. אז קוטליה הוא שחקן חוד, קופר הוא שחקן קישור, פנמי בן 32. היה בפגרה הזאת בנבחרת בפנמה. רגע, בוא נראה את אינברו. עדיין אינברו. עכשיו יש עבירה, היד לכיס, הצהוב הולך לגוטליב. כרטיס צהוב מוצדק לגוטליב, ולכן אינברום כבר הצליח לקום, להתאושש מעבירה שבוצעה עליו. כאן העבירה, הוא מצליח לקום, יכול היה לצאת עם מסירה הצידה, חוזר לתוך קעת שחקנים, מאבד את הכדור, וכאן הגלישה הזו של גוטליב, צהוב מוצדק. כדור חופשי למכבי פתח תקווה, אותו קופר שנכנס להפועל תל אביב, שחק לפני שנה ויותר במכבי פתח תקווה, אז הוא פוגש את החברים שלו, חלק מהחברים שלו, ובשנה שעברה שחק בליגה הפנמית. הנה הוא קופר,
שותף לעונת הירידה של מכבי פתח תקווה. כן. למרות 5 שערים שלו באותה עונה. בוודאי, הירידה של מכבי פתח תקווה לא מעידה על האיכויות שלו. בזמנו כפר סבא ירדה ו5 שחקנים זכו בדאבל עם הפועל תל אביב לאחר מכן. כן, נכון. התקופה הזאת של אביחי עדין ודגלס דה סילבה, נכון? בינתיים שי אליאס רואה שצפוף מאוד באגף השמאלי, הולך על מסירה נהדרת לאגף הימני דוידה אל הכדור הזה. שני שחקנים בתוך הרחבה מחכים שתבוא ישועה. אולי עכשיו דוידה יקביע כמו שהקביעו לו נגד הפועל חדרה. אלטמן שוב הפועל תל אביב בהתקפה, יופי של חדירה, יופי של כניסה, יופי של עבודה. אוי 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 אוי, זה להכין את כל הארוחה ולא לאכול אותה. תשמע, לעמוד ולמחוא כף לאושר דוידה על הפעולה האישית הזו, פעולה של שחקן ענק, אבל הסיומת, אם השער, אם הכדור הזה היה חודר לרשת, תראה מה הוא עושה בין שני שחקנים, מרים את הראש, מתעתע בעוד שחקן, מנסה לתת את הצ'יפ מעל ינקו. איזה ביצוע גדול של אושר דוידה. איזו עבודה שהוא עושה, איך הוא עוקף בלי לאותת. אתה יודע, היום במכוניות החדשות שאתה עולה ממסלול למסלול, יש את המכשיר שמזמזם לך, נכון? אצלו כלום לא מזמזם. עקף אותה מימין, משמאל, הגיע למצב טוב. אבל אוי, אוי, כמה חבל שדבר כל כך יפה לא מסתיים עם שער כל כך מרשים. לחלוטין, ואנחנו רואים בדקות האחרונות, או למי פתיחת המחצית השנייה, סוליץ' לא קיים, הוא מאוד מאוד עייף, גם מזייף מבחינה הגנתית. אני חושב שגיא לוזון, עם החילוף שהוא מבצע עכשיו, צריך להוציא אותו. עוד שחקן שמתקרב לעמדת החילופים הוא ערד בר, שהיה פצוע תקופה ארוכה, שחקן צעיר, שחקן כישרוני, אני מאוד מאוד אוהב, בהחלט יכול לעשות שינוי. אני עדיין בהתרגשות מהמבצע של אושר דוידה. אושר דוידה פשוט בפעולה אישית יוצא דופן. מדהים. עוד חילוף כפול של לוזון. ג'וזי לופטה, חלוץ פורטוגלי בן 27, עומד להיכנס. הנה הוא לופטה. בשנה שעברה הוא שחק באולימפיה לובליאנה מסלובניה, כבש אצלה 4 שערים ב-12 משחקים. לופטה גדל במחלקת הנוער של פורטו, לא קיבל שם הזדמנות, כמו שחקנים רבים שם. שיחק קצת בהונגריה, בווידוטון, חזר לפורטוגל, היה בוויטוריה שם, המשיך לדרום אמריקה. שיחק באייאקס קייפטאון, זה אייאקס אחרת, כן? וב-2017 חזר לאירופה, חתם בצליה הסלובנית. כעבור שנה הצטרף ללובליאנה, והיום הזה כאן בבלומפילד. מרקוס דניז נפצע שם, אפשר לומר שאליאס ניסה להימנע מפגיעה, מסתובב. שחקן המנצח באפליקציית ספורט אחת, אתם בוחרים, אנחנו נותנים פרסים. אאודי 2021, אירוע מחירות, 22 עד 27 בנובמבר. טורנדו VRF Box, לחיבור מגוון מזגנים למנוע אחד מושלם. טורנדו, עכשיו הכל מושלם. ווילדר. ווילדר, בירת פרימיום. לופטה נכנס בעצם לעמדה שבה אותה פינה תאי בריבו לעמדת החלוץ, ומי שעובר לשחק בצד שמאל הוא ערד בר. לרוב משחק בקישור במרכז, משם מגיע כשחקן קו שני בצורה נהדרת. היום גיא לוזון מציב אותו בצד שמאל במקומו של סוליץ'. גם ערד בר הוא מבית היוצר של מכבי פתח תקווה, ילד בן 20, גדל במחלקת הנוער. בעונה שעברה כבש 3 שערים ב-29 משחקים בליגה הלאומית. פעם אחת הוא פתח העונה בהרכב ובליגת העל,
אבל בסך הכל כשמסתכלים על עוד צעיר ועוד צעיר שמגיע מתוך מחלקת הנוער של מכבי פתח תקווה, מבינים איזה יופי של עבודה נעשית שם, וכל העניין של מנור סולומון שכולנו מתלהבים ממנו, הוא לא מקרי, הוא לא מקרי. יש כנראה במכבי פתח תקווה עוד סולומונים כאלה, או לפחות זה החלום של כל השחקנים להיות כאלה, ונראה לי שבשנים הבאות, בשנים הקרובות, בשנים הקרובות, התוצרת הזאת, ההשקעה הגדולה הזאת בתשתיות במכבי פתח תקווה, תניב את הפירות. וזה, אני מדבר גם עכשיו על קבוצת נערים מצוינת שיש שם, ועל קבוצת נוער איכותית, קבוצת נוער, חלק מהשחקנים האלה שותפים לאליפות עם מכבי פתח תקווה. בוא נהיה עם כדור הקרן של הפועל תל אביב, זה בידיים של ינקו. בהחלט נעשית עבודה יוצאת מן הכלל במחלקת הנוער של מכבי פתח תקווה, גם ברמת הכשרת השחקנים, גם ברמת איתור השחקנים וצירופם למחלקת הנוער. מר סולומון התחיל דרכו בכפר סבא ומשם עבר למכבי פתח תקווה. בהחלט הקבוצה הזו, הילדים האלה, הערד בר ועבדה וסרסור שהיום פצוע ולא בסגל, ועמית ואזולאי שנמצא ועל קר הדשא, שחקנים שגדלו במחלקה הזו ועברו את השלט של מכבי פתח תקווה בעתיד. מרד בר היה משחק יותר מההזדמנות, מההופעה האחת שיש לו עם מלא הפציעה. אתה יודע, גם האיתור של שחקנים בקבוצות אחרות ולהביא אותם בגיל צעיר למכבי, זה גם, אתה יודע, ליאל עבדה. ליאל עבדה דווקא התחיל בהפועל פתח תקווה והפציץ שם גולים בנערים, וידעו לאתר אותו ולהביא אותו. חלוטין, אמרתי, עבודה יוצאת מן הכלל, ואופיר מוזון שם אחראי על הרבה מאוד ממערך האיתור הזה במכבי פתח תקווה, ומגיע שם פה גדול למכבי פתח תקווה. טייב בריבו, טייב בריבו גדל בהפועל ראשון לציון. מביאים אותם בגיל צעיר ומשדרגים אותם, ובסופו של דבר הופכים להיות השחקנים שמהווים את השלד של הקבוצה הבוגרת, גם אופציה למכירה עתידי. שפו. כן. עדיין כאן אנחנו 16 דקות לתוספת של המשחק הזה עם 0-0. נדמה לי שזאת הייתה גם תוצאה במשחק של הוא התקדם לפועל חדרה בדקה הזאת ולפני חכה בשער של אושר דוידה. אז מי יודע, אולי גם נקבל כאן איזושהי סיומת של פתח תקווה או של תל אביב או של מי שלא יהיה, בעיקר שלא נלך הביתה עם 0-0. תוצאה שקבוצה הדומיננטית בה בעונה הזאת היא הפועל באר שבע דווקא. הנה הפועל תל אביב, הנה ההזדמנות, ההגנה של מכבי פתח תקווה לא הייתה מוכנה כל כך, אבל דניס בסופו של דבר מסתדר ומרחיק. כדור חוץ. סגירה טובה מאוד של ירדן כהן שם, מצליח ברגע האחרון לתקל מאחור ולמנוע את היתרון המספרי. אלטמן. אינברום. גרובר, לופטה, עכשיו זה לופטה, שיהיה קצת יותר רגוע בהופעת הבכורה של לופטה. מרקוס דניס עם הכדור החופשי של מכבי פתח תקווה. יש עבירה, הכדור אי אדום. נראה לי שלופטה מפזר איומים לכל עבר. אנחנו לא, בטח לא יכולים לשפוט אותו על סמך 2-3 דקות, הוא יכול להיות שחקן מצוין, אני לא אוהב את שפת הגוף שלו בדקות הראשונות שלו על קר הדשא. בענף אחר זה היה הולך טוב. פועל תל אביב, 4 נקודות משני המשחקים האחרונים, רוצה להמשיך בקו הזה. Yeah.
שלישי הפועל תל אביב עולה לצפון. יש למשחק מול הפועל קריית שמונה. ובינתיים בואו נהיה עם ההתקפה הזאת של מכבי פתח תקווה, וזה יהיה אצל שטקוס. מכבי פתח תקווה היא ביום רביעי נוסעת לטדי למשחק מול ביתר ירושלים. מחזור ליגה באמצע השבוע. נכון לעכשיו, קריית שמונה נקייה מהפסדים, והיא תעבור גם את המשחק היום מול בני יהודה. אז פה תל אביב תפגוש קבוצה בלתי מנוצחת. אחרי חמישה משחקים. יש לו עוד לעבור את מחסום ניר ברקוביץ'. עוד חילוף במכבי פתח תקווה, חמישי ואחרון, פלצ'ר ייכנס, דניאל. הנה אילון אליהו יוצא, פלצ'ר נכנס במקומו. אילון אליהו חזר לשחק היום לאחר פציעה, ויכול להיות שלא רוצים להטיש אותו, כאשר הוא בדרך כלל בלם, אבל לשחק עכשיו בעמדת המגן הימני. אין למכבי פתח תקווה עוד מגן ימני טבעי, תומר לוי פצוע. זה די הגיוני שלא יעמיסו על אילון אליהו אחרי החזרה שלו. היה גם ספק בכלל אם הוא משחק היום הזה. הזכרת מוטי, מחזור באמצע השבוע, יש עוד רצף משחקים לא מבוטל, יצטרכו לחלק את הכוחות. פלצ'ר גדל בבני יהודה, שיחק בליגת העל, לא יודע, הקבוצה הזאת. עד עכשיו העונה הזאת הוא שותף בכל המשחקים של מכבי פתח תקווה. כי בכל האחרונים כמחליף. עוד כדור קרן להפועל תל אביב, 10.5 דקות לתוספת. חלוקת כוחות היא עניין חשוב מאוד בשבוע צפוף כל כך. חוץ מאינברום כולם בתוך הרחבה של מכבי פתח תקווה מבחינת השחקנים בכחול. קרה שם ליאנקו. יאנקו יצא, מספיק לחזור, הנה הכדור אצלו. אנחנו מיד נראה את זה שוב. הנה כאן. לא ברור מה קרה לו שם, הוא מפספס את הכדור, עוד רגע הוא עודף אותו ויכול להדוף אותו לתוך השער שלו. אף אחד... שהוא נתקל בשחקן שלו. אף אחד לא אמור היה להפריע לו להגיע לכדור הזה בצורה בטוחה יותר. מזכירים לכם עוד היום הזה, אשדוד מול הפועל באר שבע, דרבי בחיפה. אליאס. זה לא שי. בינתיים המשחק הזה נעצר. אז אחרי פגרת הנבחרות, הכדורגל באירופה חוזר גם למתכונת של הליגה האירופית ביום חמישי, מכבי תל אביב כאן בבלומפילד מול ויה ריאל הספרדית. הפועל באר שבע נוסעת לגרמניה לפגוש את הבוס של לברקוזן. שידורים משני המשחקים האלה, כמו גם מהמשחק של פס ואיינדובן שתערך את פאו סלוניקי. הנה הזדמנות לאינברום, הנה, וזה לא נכנס.
כדור גדול של אימברום ללופטה, איזו טעות של גוטליב שם, שמנסה להגיע עם הכיף של רגל ימין. לופטה יכול היה לכבוש במשחק הבכורה שלו. יותר מדי לאט ביצעת הפעולה הזו, מזל גדול להפועל תל אביב. איזו הזדמנות גדולה למכבי פתח תקווה, אולי לסגור עניין במשחק הזה. של הקבוצה אייזן רואה את הצהוב זהו שהיה אייזן מזכירים שוב, אמנואל בואטן בפיתות, אז זה נכנס על המשבצת שלו. הרק ינקו. כולו שטקוס. יש תזוזה ליד הספסל של הפועל תל אביב, סרטל עומד להיכנס, נטה אנחנו איתך. כן, אושר דודה יפנה את מקומו לטובת ניף סרדל, שתופקד באגף בצד ימין, לא כמגן כתפקידו המקורי. בצד השני, בינתיים במכבי פתח תקווה, אחרי שכבר היו בטוחים שהם רואים את הכדור בשער, לוזון מבקש מהשחקנים שלו לעבור למערך של 5-3-2 ולנסות להכריע את המשחק הזה. חן חן נטע, אז סרדל לא יהיה בדרבי של חיפה, ניב לא יהיה בדרבי, אבל כאן הוא מקבל את דקות הסיום, בחילוף דומני האחרון של ניר קלינגר. זאת ההזדמנות הגדולה של לופטה, והרגל של שטקוס מונעת את הכיבוש. האמת? ראיתי את זה בפנים. כן, טעות גדולה שם של גוטליב, כדור גדול של אימברום. לופטה היה צריך לכבוש מהמצב הזה. ניסיונות ההפקעה, אושר דודה שכבר בחוץ, מוביל את הרשימה, אבל בעיקר במשחק הזה נזכור את המבצע הנהדר שלו. שיסתיים עם בעיטה לא טובה, אבל משהו שלא רואים כל יום במשחקים שלנו. אז נטע הזכירה שגיא לוזון עובר למערך של שלושה בלמים, כאשר הבאדם מסייק שחקן חופשי בצד ימין, וגם ניר קלינגר בעצם עם ההכנסה של סרדל, מכניס את אבו אבידי עוד מעין בלם שלישי, סרדל משחק בצד ימין, כאן הכניסה הזו באימבום של גוטליב, שכבר יש לו כרטיס צהוב. יש לו כרטיס צהוב. לגוטליב, שאלה מה יאמר, מה יעשה חכמון עם צהוב שני לגוטליב, וזה כרטיס אדום, ובצדק! 100% בצדק! עבירה לא מחויבת מצדו של גוטליב באזור גבוה במגרש, שהוא סוחב כבר כרטיס צהוב, פוגע שם באימבום, אני חושב שחכמון צודק. 100% צודק, הכרטיס האדום הוא לא דבר זר לאדי גוטליב, גם לא הצהובים. תראה, להגנתו צריך לומר שהוא קודם כל מרחיק את הכדור וזה המשך התנועה, כאן הוא בועט ודורך תוך כדי הנחת הרגל לאחר הבעיטה על הרגל של אימברום. זה נכון, אבל עדיין בסופו של דבר יכול היה להימנע מהדריכה הזאת על הרגל של אימברום. הפגיעה היא פגיעה לא פשוטה באימברום. הוא מתסכל מבחינתו של גוטליב. אז ככה, מחזור קודם, הבלם של הפועל תל אביב, רז שלמה, מורחק. במחזור עושה אדי גוטליב, הבלם השני, מורחק. ולמשחק בקריית שמונה, תתייצב הפועל תל אביב. אולי עם רז שלמה, שלא נמצא בחושר מי יודע מה, אבל בוודאי בלי אדי גוטליב. כן,
שוב, אופציה נוספת תהיה לקלינגר לסיים ברביעה האחורית שתסיים את המשחק הזה עם אבו עביד כבלם לצידו של קולו וניב סרדל בעמדת המגן הימני. רצה לעבור למערך של שלושה בלמים עם הכניסה של סרדל. עכשיו גוטליב הכריח אותו לחזור למערך של ארבעה. סביר להניח שנראה את רז שלמה חוזר להגן. אף פעם לא הבנתי, אבל איך תפקו של דבר הנעל יוצאת מהרקל. אבל ככה זה יוצא? לא שרח מספיק חזק עם בו. שתי דקות וחצי ועוד תוספת זמן, הפועל תל אביב תשחק עם שחקן פחות. כבר עכשיו צריכה להניע את הכדור מהר, רחב, מצד לצד, להניע את ההגנה של הפועל תל אביב. אינבום צריך לטעמי ללכת קצת לעמדה יותר קדמית, להיות עוד שחקן שם לצידו של אופטה. מכבי פתח תקווה רוצה לנצל את היתרון המספרי שיש לה כדי לכבוש. היה כבר אדום נוסף העונה הזאת להפועל תל אביב בגביע הטוטו של השוער הצעיר רוי ברנס. היום הזה עוד אדום על האום שקיבל רז שלמה. החדשות של הפועל תל אביב ורד פרידמן. הזכרנו קודם שמכבי פתח תקווה הביאה את טאי בריבו. לא הזכרנו כמובן שהוא טס כמה פעמים בשבוע לאימונים מאילת, הוא אילתי צעיר לראשון לציון. תקופה של ברקוביץ', אייל ברקוביץ' היה שם בעלים. שימו בחוזר לחמש שנים גיא פתח תקווה הביאה גם את הרד מכבי תל אביב בגין נערים ואת הסולאי והבאת הפועל פתח תקווה. ארבע דקות תוספת. הנה הזדמנות בתוספת הזמן למכבי פתח תקווה לעשות מה שהיא עשתה למכבי תל אביב ולנצח. אבל יש כאן יציאה טובה של שטקוס והכדור שלו והדרישה לכדור עונשין מ-11 מטרים של, על ההכשלה של לופטה. מה אתה אומר, תומר? תאמין, לא הייתה כאן הכשלה. שוב יציאה טובה של שטקוס, נראה את זה שוב נקי לטעמי, גלישה נקייה של שטקוס, נוגע שם בכדור, לופטה עם הזדמנות גדולה, כדור מעט בורח לו, אז נתקלים האחד בשני. שתי הזדמנויות גדולות ללופטה לגמור את המשחק הזה. מטפלים בשטקוס וגם בלופטה. מזכירים לכם שוב את גמר טורניר המאסטרס מחר, אנחנו עם שידור ישיר עם אנדי ויוני כפרשנים.
כולם רואים, כולם על הרגליים, זה טוב. אז תהיה לנו תוצפת של יותר מארבע דקות. שואלים אותי בהודעות וואטסאפ, למה אתה מצטנע ואתה לא מספר שעם אותו ינקו גם זכית בגביע המדינה, בניצחון בדרבי, בגמר הגביע, מכבי תל אביב 2-0. מה להגיד להם? שאתה צנוע? אכן זכינו בגביע, אכן חוויה גדולה בדרבי, זה מתוק עוד יותר היה, וינקו יש לך לגדול בכך. עדיין ינקו מול הפועל תל אביב, שמר רשת נקייה, או שומר רשת נקייה, אנחנו נהיה נדע כמה זמן נוסיף חכמון על התוספת. אליאס. יש עבירה, הכדור יהיה של הפועל תל אביב. אנחנו בדקה 94. קוטליה מוכשל. תופס עמדה בתוך הרחבה, אבל תסתכל, תומר, יש שם רק שלושה אדומים, ועל כל אדום יש שני כחולים. זו משימה קשה. כן, וגם כולו שהצטרף בסופו של דבר, לקח זמן עד שהוחלט אם הוא עולה או לא עולה. כולו לא מגיע בכלל אל הכדור הזה. כל השחקנים של מכבי פתח תקווה בתוך הרחבה, הכדור הזה בידיים של ינקו. תמו, ארבע דקות התוספת. מה אומר חכמון? ממשיכים לשחק. ממשיכים. אייזן, הופה, יש עבירה, אבל שתיים, יש גם ניסיון של הפועל תל אביב, גם הוא נבלם, ועכשיו בא, לא בא, הרמת ידיים של חכמון התתה עוד, אבל עכשיו אלטמן לא מגיע אל הכדור. האם אנחנו בביתה האחרונה של המשחק הזה? חילוף. כן, ניר קלינגר רוצה חילוף, מה הוא רוצה לבזבז זמן בחצי דקה או כמה שניות שנותרו? רוצה להצדיק את המילים שאמרתי על לייטנר. מכניס מגן שמאלי לחשבונו של אלטמן, כשסביר להניח שהשריקה תגיע מיד עם הביתה של ינקו. בוא נראה, האם לייטנר ייגע בכדור בכלל? לא מבין את החילוף. שאליאס יצר את הקפטן. יפה לך, שי. חזר מעונת השאלה. חזר בעונת הסרט של הקפטן. אנחנו בדקה 96. דורון לייטנר נכנס להופעה השנייה שלו בעונה הזאת. לופת האחורנית, דניס. בלוריאן. זהו! חכמון סגר עניין. 0-0 בין הפועל תל אביב לבין מכבי פתח תקווה, במשחק שהתחיל והבטיח רבות, לפחות לפי הדקות הראשונות, נדמה היה שאנחנו הולכים לראות כאן תצוגה של כדורגל מרשים, עם מערכים פתוחים, עם חבר'ה צעירים, רעבים לכדור, אבל בסוף, 0-0, משחק שלישי להפועל תל אביב, בלי הפסד, זה יפה. כן, הפועל תל אביב מחד הגיע להזדמנות שלה, בעיקר אושר דוידה וגיא לוזון ראה את תופת הפעמיים הזדמנויות להכריע את המשחק הזה. ראינו לא מעט הזדמנויות, בסופו של דבר לא ראינו שערים.